מרחבי הסוואנה מזמינים אותנו לחוויות חדשות. כשאומרים את השם סוואנה אפריקאית, בדרך כלל המחשבה נודדת לחיות הגדולות, לפילים, לאריות, לזברות, לגנו. אך כאשר מסתכלים על המרחבים האינסופיים, מתגלות גם חיות אחרות לא פחות מרשימות. הלבלר הינו עוף דורס גדול בעל צורה והתנהגות יוצאת דופן. השם לבלר, מילה יפה לרשם, מזכיר, כמו השם באנגלית The Secretary Bird, בא משום הנוצות הבולטות הארוכות בראשו על שם עת הנוצה שהן מזכירות. הלבלר מהלך בצעדים ארוכים לחפש מזון על הקרקע. רגליו הארוכות מאפשרות לו לגמוע מרחקים ארוכים בכל יום. כאשר הלבלר רואה טרף אפשרי, הוא פורס את כנפיו ומזנק בציפורניים שלופות על טרפו. לעתים זה מצליח, ולעתים לא. מזונו כולל חרקים, לטאות, נחשים, וכל יצור קטן שימצא על הקרקע צפוי להידרס בציפורניו הארוכות ולהוות חלק ממזונו. יש המייחסים לנוצות זנבו הארוכות והשחורות בקצותיהן יכולת רמייה נגד נחשים המתקיפים נוצות אלו בחושבן שזו רגל מאיימת. הלבלר והלבלרית זוג מונוגמי לכל החיים. אמנם צדים לחוד, אך בקן ובצאצאים מטפלים יחד. חיזוק הקשר הזוגי וחלק מהחיזור נערך במרומי עץ השיטה. הלבלרים רוקדים ומתרפקים בעזרת צווארם הארוך אחד על השנייה. הם ימשיכו כך דקות ארוכות, מלמדים אותנו את חשיבות ההשקעה בקשר הזוגי.